היי חבר'ה, מה ישמע? בנות בנים, סדיר מילואים, חולה עליכם. השבוע שמעתי סוף סוף הגדרה נהדרת למקצוע שלנו. אמר לי בחור טוב אחד, מה אתה היית בצבא אתה? אתה היית זה שחופר למטוסים בראש כל היום עם האוקי טוקי. כן, אני חופר, ואתם תמשיכו לעשות את העבודה כמו שצריך. ובינתיים, בשביל קצת מצב רוח, עד שאני אצליח להגיע אליכם ממש ממש, תצטרפו אליי. יאללה ביי. הגשם תרבה איתו ובאביב חסר לנו פרחים ותראה שיחזור שוב לביתו יותר מזה אנחנו לא צריכים את הגשם תן רק בעיתו ובאביב חסר לנו פרחים ותראה שיחזור שוב לביתו יותר מזה אנחנו לא צריכים